הדגל שלי. יו, איזה אגרסיבי. יו. אהו, זה הדגל שלי. אהו. הוא גנב לי. הוא קרא לי אותו לגזרים. האמת, בדיוק כמו שהמדינה שלנו כרגע קרואה לגזרים. יו. בואי נה, אתה ממש רוצח סדרתי. סבתא, תראי מה הוא עושה. יו, אני בהלם. טוב שזה... יו. אהו, קראת את המגן דוד. כמה אתה יכול לסחוב בפה שלך? לך מפה. הוא לוקח רק את החוטים. חצוף. לא, נראה לי הוא רוצה רק את הפסים, את הפסים. יו, אני בהלם. יו, בואנה, תקשיב, יש לך כוח? הוא הרג לי את הדגל. טוב, יאללה, לך, מספיק. יא, לא, לא, הוא לא מסתפק. וזה לא נופל לו מהמקור, את רואה? כמה יש לו בפה והוא רוצה עוד. כמו הממשלה שלנו. חברי הכנסת, כמה שיש להם כסף רוצים עוד. לנו לא נותנים שום דבר. טוב, זהו. חבר'ה, דגל ישראל לא חצוי לשתיים, חצוי לכמה חתיכות, בדיוק כמו שהמדינה שלנו נראית.